פיצה! הם לא נורמליים, מה זה חופה בשלוש בלילה? ערב טוב, והרי היומן. 10 באוגוסט, התחילו להופיע לי שערות בבית השכי. 12 באוגוסט, אני חושב שאני מאוהב במורה שלי לדרמה. אוקיי, בוא נחזור על צעדים, קדימה, זאב, קום, קום! סליחה, איפה אני יכול לקנות טבעת? תנסה שם. הלו, כן, אוי ואבוי, חס ושלום, הוא מת בעזרת השם? אני כבר מגיע. לוק, איך הגענו לפה? אורחי, כן, איך קוראים לחיה זה? נו, זה...